כעת נשיא המדינה נכנס. ברצוני להזמין את טל שלו לבמה, ברצוני להזמין את טל שלו לבמה לראיון עם כבוד נשיא המדינה, ידיד אמת של אוניברסיטת רייכמן במשך שנים רבות. הוא ואשתו מיכל, ידידי אמת של אוניברסיטת רייכמן, ועכשיו, טל, אני מאשר אותך לראיון. מה יהיה עם הסנוור הזה, תגידו? אפשר לראות כלום. בוקר טוב, כבוד הנשיא. בוקר טוב לכולכם, קהל נכבד. איך אתה מרגיש הבוקר? קודם כל, אני שמח להיות בכנס הרצליה, ואני רוצה לברך את אוניברסיטת רייכמן, אני מודה. לסגן הנשיא יונתן דייוויס ידידי, במיוחד אני מודה לפרופסור אוריאל רייכמן מורי ורבי שלימד אותי עוד באוניברסיטת תל אביב אם מותר להזכיר את הפרק הזה בחייו של פרופסור רייכמן <laughs> ולומר שאני הרבה שנים פוקד את הכנס ואת האוניברסיטה ושמח לראות שהיא צומחת ועולה ואני מודה לאלוף במילואים עמוס גלעד גם ידיד יקר שלום ובוקר טוב לכולכם אז בואו נתחיל באמת מהכותרת של הכנס הזה, שזה חזון ואסטרטגיה בעידן של אי ודאות. וישראל באמת ניצבת בפני אי ודאות בכמה חזיתות, בחזית הפנימית, בחזית החיצונית, המדינית, הביטחונית, הכלכלית. ממה אתה הכי מודאג? את יודעת, זה להתחיל את הבוקר בשאלה ממה אתה הכי מודאג, אולי גם ממה אני הכי אופטימי. אתה יכול אפשר... לשנות אפשר... את, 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 את השאלה כרצותך. אני חושב שכל אדם צריך להיות ריאליסט ב... ולהבין ש... כל נסיבות חיים בכל פרק ובכל דור כוללות גם איומים וגם הזדמנויות וכשכל שאתה לומד ומעמיק בהיסטוריה האנושית והלאומית אתה מבין שיש אה, רגעים של ניצול הזדמנויות ויש רגעים של איום מה שאני אה, שמתי לנגד עיניי מיום שנכנסתי לתפקידי זה לעסוק כמה שיותר בחיבורים בחברה הישראלית כי אנחנו צריכים להבין שהחברה הישראלית עוברת שינויים היא משתנה אנחנו כבר מדינה בת 75 שנה וחברות משתנות יש בהן שינויים וחלק מהשינויים הללו מייצרים התנגדויות ואיומים בחלק מהקבוצות בחברה הישראלית ויש התפתחה גם תרבות של אי הכרה אי ידיעה אי הבנה של מי שגר אולי חמש דקות ממני והוא עולמות תוכן אחרים ואולי מעניינים ביותר ולכן אני חושב שחלק מהמשימה הלאומית של כולנו גם בכנס הזה אני מציע גם בעתיד זה להכיר את, לעומק את החברות הללו ומה קורה בתוכן אין קבוצה בחברה הישראלית שלא עוברת תסיסה פנימית זה לא נכון לחשוב שכל קבוצה מקובעת וחיה בתקופות אחרות כולן מתמודדות עם דילמות בין ליברליזם לשמרנות. כולן מתמודדות עם סוגיות של אובדן הריכוזיות של הממלכה, של המדינה. כולן מתמודדות עם סוגיות של רשתות חברתיות שמשנות ההתנהגות האנושית בצורה שלא הכרנו בעבר. וכולן מתמודדות עם סוגיות של פער בין דורי. ולכן, ואמונות ודעות, ולכן זה, אני מסתכל על החברה הישראלית כחברה מרתקת, מעניינת, עם פסיפס נדיר שנותן לה יכולות, וכמובן שבתוך זה אתה צריך לדעת להגדיר את, את המבנה של המגרש שבו כולם משחקים ואת כללי המשחק. אז בוא נדבר באמת על החיבור. שם נמצא איום נוסף כמובן. אז בואו נדבר באמת על החיבור שאתה מנסה לעשות בחודשים האחרונים בין... תומכי הרפורמה למתנגדי המהפכה המשפטית. אני לא עושה חיבור, זה לא חיבור. אני נותן חסות לדיאלוג, להתדברות, לדו-שיח, ואני חושב שזה צעד מאוד מאוד חשוב. השיחות האלה נמשכות באופן רשמי כמעט חודשיים, באופן לא רשמי אפילו יותר, ארבעה-חמישה חודשים. עד מתי תיתן להם להימשך? אז צריך להבין שהתחושת האינסטנט בחברה מודרנית, בוודאי בישראל, שבה כולם רוצים את התוצאה אתמול. קודם כל נכנסים לעימות וויכוח גדול, ואחר כך רוצים את התוצאה מיד. זה לא סכסוך עבודה במשק, שגם יכול לקחת חודשים. זה תהליך שנוגע לשורש התפקוד שלנו כמדינה דמוקרטית, שהיא רב תרבותית. שהיא גם מדינת לאום של העם היהודי, אבל היא רב תרבותית. והתהליך הזה לוקח את זמנו, אף אחד לא גורר אה, רגליים ואף אחד לא מבזבז את הזמן ובניגוד לכל מיני ספינים הדיונים הללו רציניים מאוד, מעמיקים מאוד, אנשים נותנים מעצמם ובאים ברצון טוב לחדר גם המנהיגים הרלוונטיים ששולחיהם נמצאים בחדר מחויבים לצורך להגיע להבנות רחבות ואנחנו עושים מאמץ גדול מאוד לא תמיד הכל חייב להיות במליאה, ולא תמיד הכל צריך להיות בדיון פתוח. חלק מהדיונים, בעצם טבעם וטבעם, בכל משא ומתן, הם גם דיונים שאתה מקיים בחדרים סגורים, ואנחנו כמובן לא נסתיר כלום. אני רוצה גם לומר שאף אחד לא מוכר את ערכי היסוד של המדינה. מתנהלים דיוני עומק על גבולות הגזרה בין רשויות. ככה צריך להיות, דרך אגב, כי 75 שנה לא עסקנו ב... מבנה חוקתי ובקביעת גבולות גזרה ובמעמדם של שחקנים שונים בתוך הזירה הזאת זה בסדר, זה לגיטימי לעשות את זה ובלבד שנשמור על, אה, על אושיות הדמוקרטיה הישראלית ובכל זאת אין התקדמות אה, ככל, כמי שמסקרת את השיחות האלה אין התקדמות בסוגיות המהותיות ונשאלת השאלה אולי הפשרה שאתה מחפש בסוף לא קיימת יש צד אחד שמעוניין לבחור את שופטיו, וצד אחד שמתנגד לכל פוליטיזציה של בחירת השופטים. אבל זה לא משחק אה, סכום אפס, ואני לא יכול להגיד לך בקביעה נחרצת שאין סיכוי. אני, אני חושב שיש סיכוי, אני אומר את זה הרבה זמן. אמרתי את זה עוד לפני שהמשבר הגיע לשיאו. הפרמטרים הם מאוד מאוד ברורים, אבל מחייבים דיוני עומק משמעותיים. מדובר ב... גם בתוך כל מערכת יש גלגלי שיניים שפועלים. אנחנו, אמרתי כבר כמה פעמים, אני לא נאיבי ואני אופטימי. אני אופטימי כי האלטרנטיבה היא הרבה הרבה יותר גדולה. הרבה יותר חמורה. האלטרנטיבה הרבה יותר מסוכנת. לעומת זאת, אם נגיע להבנות, אפשר רק לדמיין כמה זה יחזק את המדינה וכמה זה יכול לאפשר לה להגיע לעוד 75 שנה בצורה יציבה. שמאפשרת גם התפתחות חברתית נאותה. אזכרת, אבל את המנהיגים... בכלל, אנשים לא להגיע... מבינים, אני רואה יתרון עצום בכך שיש אה, שיח ציבורי ער, בכך שיש הפגנות ומחאות מכאן ומכאן. זה, זה מקור לגאווה למדינתנו שההפגנות האלה מביאות לידי ביטוי שיח דמוקרטי אז. ואני יכול להגיד לך שאני גם משוחח עם לא מעט היסטוריונים בעלי השפעה בעולם כולו שרבים מהם רואים בכך הזדמנות ולא רק נקודת שפל אולי זה הרגע וטוב שזה קורה עכשיו ולא עוד שלושים שנה וככה צריך לראות את זה כי אין פה משחק סכום אפס במובן הבא שהערך שלי כקבוצה פחות או נחות מהערך שלך הוא להפך אני נגד לחלק ציונים לקבוצות שונות אני בעד לשבת ולהגיד לכולם, אוקיי, כל אחד יביא את המקורות חוזקה שלו לשולחן, אבל הכללים הבסיסיים חייבים להישמר, זו דמוקרטיה בריאה ומערכת משפט תלויה, בלתי תלויה, עצמאית ובלתי תלויה. הזכרת את המנהיגים, אבל זה נשאל את השאלה, האם אתה מאמין לראש הממשלה בנימין נתניהו, כי אותם מאות אלפים שהזכרת שמפגינים ברחובות לא מאמינים לא לראש הממשלה בנימין נתניהו וגם לא לתהליך הידברות שאתה מוביל. אז אני אומר לך שגם הרבה מן המפגינים רוצים ומעוניינים, אני בטוח בכך, בהצלחת התהליך, וזה זכותם להביע את מחאתם ואת חששם. ויש אה, אי אמון בסיסי ב, ב, בכל הקבוצות, בין כל הקבוצות, אחת כלפי רעותה ובמערכת הפוליטית בכלל. זה, זאת uh, תופעה מוכרת, ברורה, מובנת ועם זאת אני לא מוכן לוותר בשום פנים ואופן ואני חושב שזה התפקיד המובהק של נשיא מדינת ישראל שניצב מעל המערכת הפוליטית ומעל המערכת הציבורית להיות המקום שבו תחת כנפיו יושבים ומדברים לעומק באחריות וברצינות כדי לבנות יסודות ארוכי טווח לדמוקרטיה הישראלית. ללא הגבלת זמן. אני לא עוסק בסטופרים בכלל, יש מספיק תהליכים שנמדדים בנקודות זמן שונות, ואני, ואנחנו גם עושים מאמץ אינטנסיבי כדי להביא בסופו של דבר לפתרונות. ואם תגיע למסקנה שאין פתרון? אז אני לא מפרט עכשיו שום plan b, זאת תהיה טעות חמורה. כי לדעתי החלופה היא איומה ונוראה לישראל וצריך להבין את גודל השעה ואת גודל האחריות ובגודל האחריות זה מחייב גם לדעת לקחת החלטות אמיצות של מנהיגים וגם לדעת שלא כל דבר זה ייקוב הדין את ההר ומצד שני לדעת לכבד ולהקשיב ולהבין דברים ולבסוף, והדבר הכי חשוב, ואני אמרתי את זה, ואני חוזר ואומר את זה, שכמובן אם אני אראה מעשים זדוניים שנעשו כדי לחבל בתהליך, אני גם לא אהסס להצביע על כך. ראית מעשים זדוניים שכאלה? כרגע לא, בכלל לא. זה נכון שיש הרבה גורמים מחוץ לחדר שלא נהנים מכך שיש לנו... הידברות בתוך החדר, אבל בתוך החדר אנחנו מנהלים הידברות רצינית, משמעותית, אחראית לטובת העם והמדינה, ואני רואה את כל הצדדים באים לשם ברצון טוב. הקרע הפנימי מהמהפכה המשפטית ככה זולג בשבועות האחרונים לסיפור החילוני-חרדי, ויש פה מצד אחד ממשלה שבה הפוליטיקאים החרדים, המנהיגים החרדים, נמצאים בעמדות כוח, ומצד שני ציבור ליברלי חילוני שהתעורר בעקבות המהפכה המשפטית. איך מונעים מהדבר הזה להגיע להסלמה? את יודעת, יש פה אנשים שזוכרים גם בילדותם ויכוחים בענייני דת ומדינה שהיו לא פחות בוטים ואלימים. אני רוצה לומר שאני מסתייג בכל הווייתי מפסילות של קבוצות, מהשפלה והתנשאות על קבוצות. אני באמת שם לב לאמירות כלפי הציבור החרדי שהם לגמרי לא במקומם בתקופה האחרונה. אני מנסה ליצור מצב שבכל הקבוצות ידעו ויכירו ואם אני יכול לעודד את מערכת החינוך ואת שר החינוך הייתי יוזם עכשיו שורת תוכניות שילדות וילדים מכל הקבוצות יכירו ילדות וילדים מכל הקבוצות ואני רוצה לומר בהקשר הזה שכפי שכבר ציינתי מלכתחילה יש דיונים ערים בכל הקבוצות ולכן לבוא ולומר ולאג... אמירות שהן פוסלות ומכלילות זה דבר איום ונורא זה דבר שאנחנו כעם סבלנו ממנו וסובלים ממנו עד היום ובכל זאת יש פה ממשלה שמעבירה ממש בימים אלה מתחילה להצביע על תקציב מדינה שיש בו כספים קואליציוניים שהכלכלנים הבכירים במדינה אומרים שהם מנציחים את אי תעסוקת החרדים מגדילים את הפערים אז יש על זה ויכוח ציבורי שבוודאי הנשיא זה לא מקומו להתערב בו כי זה אירוע פוליטי וזה בהחלט נושא שצף ועולה, ואני בטוח שהוא עולה בציבוריות הישראלית, וישפיע בהתאם. אתה חושב אבל שהמנהיגים החרדים דואגים לציבור שלהם? אז אני אומר שאני לא בא לפה כדי לשפוט מנהיג כזה או אחר, אבל אני מלווה את הציבור החרדי כבר למעלה מ-25 שנה, וגם צריך להסתכל על הציבור הזה בצורה של אבולוציה ולא בצורה של רבולוציה. זה, זה, זה תהליך עמוק מאוד שעובר בקבוצה גדולה שיש לה סולם ערכים והיא תורמת לחברה הישראלית לא מעט בהרבה תחומים חשובים לנו ואני מכבד את הציבור החרדי ואני יכול לומר לכם, אני הייתי חבר ועדת טל לפני 25 שנה כשאז אף אחד מהציבור החרדי לא נכנס למערכות הביטחון וחוק טל בא אם היה, היה תהליך חברתי משמעותי שהיה בו גם ויכוח קשה מאוד בציבור החרדי, לא רק בציבור החילוני, כי מעצם טיבו של תהליך כל צד רוצה לחזור לבייס, ויודע, הכי נוח זה להגיד לא, אבל החוק הזה עשה, היה חוק שהביא שינוי, לצערי נפסל בבית המשפט העליון מוקדם מדי, מהר מדי, ולא במקום לדעתי, כי הוא מנע תהליך חברתי מואץ יותר. ובכל זאת גם שאר התהליכים ולכן אני חושב שכדי להתמודד עם התהליך החברתי הזה צריך ללוות אותו צריך לתת לו להתפתח והיום כשמיכל ואני מסיירים במערכות ביטחון שונות ובחברות וחברות ביטחוניות, תעשיות ביטחוניות וגורמים ממלכתיים ביטחוניים אנחנו פוגשים שם הרבה מאוד נשים וגברים חרדים אלא שזה בא בתהליך אחר אז אני חושב שכשניגשים לסוגיה הזאת צריך ללמוד אותה לעומק וגם לציבור החרדי אני אומר הגיע הזמן שתיפתחו ושתכירו את אורחות החיים ותפיסות העולם של כל הציבור הכללי במדינה כי ככה דרכו של עולם כדי לייסד מדינה ולכונן אותה ולשפר אותה אתה צריך לפעול להיכרות בין כל המרכיבים בתוכה ולכבד אותם ולמנהיגים החרדים מה אתה אומר? אני מדבר עם המנהיגים החרדים כמו שאני מדבר עם כל המנהיגים ואת שיחות, השיחות איתם אני אשמור לעצמי אז בואו נדבר על מנהיגים אחרים זה יותר מחמישה חודשים שראש הממשלה בנימין נתניהו לא קיבל הזמנה לבית הלבן יש שרים בכירים בממשלת ישראל שמוחרמים בארצות הברית. הבוקר אנחנו שומעים עוד גינוי ממחלקת המדינה למדיניות של ממשלת ישראל. עד כמה אתה מוטרד מהמשבר עם ארצות הברית? אני בטוח שכנס הרצליה 2023 יעסוק בנושא הזה וידע לשמוע דעות מגוונות. אתה הוזמנת לנאום בקונגרס האמריקאי. זה נמצא על הפרק, זה כבר נעשה עוד באמצעות, בהזמנה משותפת של... ננסי פלוסי אחר כך קווין מקראטי זה בתהליך מה שחשוב לומר שהיחסים עם הברית הם יחסים אסטרטגיים וחיוניים לישראל עד מאוד וחשוב ככל שניתן לשמר ולטפח אותם יש פה סוללה של מבקרים מארצות הברית שפגשו את כל צמרת המדינה בתקופה האחרונה ואני מקווה שגם התהליך של ההידברות והביקור בבית הלבן של ראש הממשלה יגיע לפרקו בהקדם. מה צריך לקרות כדי שהמשבר הזה בין נשיא ארצות הברית לראש הממשלה יסתיים? עוד פעם, את מכניסה אותי לסוגיות פוליטיות שאין לי שום כוונה להתייחס אליהן. הממשל האמריקאי, כפי שדווח, אבל כן מעוניין בחצי שנה הקרובה לנסות לקדם שלום עם סעודיה, או נאומליזציה עם סעודיה. אתה חושב שזה יכול לקרות עם הממשלה הזו גם? אני חושב שהם משא ומתן ופריצת דרך מדינית עם סעודיה זה דבר חשוב בצורה בלתי רגילה, בעל השפעה גדולה מאוד על המאזן האזורי, מהלך שהוא מהפכני מבחינה היסטורית. בכלל אני חושב שצריך לקדם דיאלוג, את הדיאלוג בין היהדות לאסלאם. אני חושב שהסכמי אברהם זו פלטפורמה יוצאת מן הכלל שמייצרת דיאלוג הרבה יותר עמוק גם ברמה הזו ואני אברך מאוד על כל התקדמות בנושא הסעודי. יכולה להיות התקדמות בנושא הסעודי בלי התקדמות בנושא הפלסטיני? אני חושב שהמציאות מראה שאפשר לעשות, אה, להתקדם בנושא של השתלבות ישראל באזור אה, בלי התניות מוחלטות בנושא הפלסטיני. אה, עובדות מלמדות את זה, הסכמי אברהם זה עובדה, ועם זאת כמובן שחשוב תמיד לקיים דיאלוג עם שכנינו המיידיים הפלסטינים ולמצוא דרכים לרגיעה והתקדמות של החיים המשותפים. כן, אז אם מדברים באמת על אי ודאות או על חזון אסטרטגי, אז צריך להגיד שבנושא הפלסטיני, ככה כל ממשלות ישראל בשנים האחרונות מעלימות עין מהסיפור הזה. תראי, צריך גם להסתכל על הצד השני, זה מאוד מורכב. העם הפלסטיני מפוצל. יש בו שתי אישויות יש שם תהליך uh, של uh, סטגנציה פוליטית ו, uh, וגם תהליך של, uh, בשלב זה של המתנה לדור הבא. דברים מורכבים. זה לא uh, פוטר את ישראל מלעשות את הצעדים שהיא צריכה לעשות, אבל צריך לזכור שכאשר יש חברה שמהללת ומקדשת טרור, זה, זה, זה מאוד מורכב. אתה לא יכול, אתה מצפה קודם כל שבר הפלוגתא שלך יעשה הכל כדי לשלול את הטרור בכל, בכל, בכל צורה. זה, מאוד, זה אפילו דבר חמור מאוד מבחינה מוסרית, וזאת בעצם דרישה ישראלית בסיסית. אנחנו נמצאים כמה ימים אחרי עוד סבב ועוד מבצע בעזה, ושוב, גם ממשלות ישראל לדורותיהן בשנים האחרונות לא מציגות פתרון בר קיימא לסיפור העזתי. אז אני מברך את צה"ל וכוחות הביטחון על פעילות יוצאת מן הכלל, שגם עשתה ככל שניתן כדי למנוע פגיעה בבלתי מעורבים וגם כדי להגיע למטרות מדויקות וגם לחזק את מרכיבי ההרתעה של, של צה"ל וכוחות הביטחון, זאת אמירה מאוד חשובה. אז עצמם חייבת התמודדות אסטרטגית רב-אזורית רב משמעותית. כל עוד איראן עומדת מאחוריה והיא אימפריה שדוחפת אה, בצורת מזלג את אה, שלוחותיה והפרוקזיס שלה באזור אז יש לך בעיה מסוימת אה, משמעותית מאוד, היא בעיה אסטרטגית, יש לנו עימות אסטרטגי היסטורי מול אימפריית הרשע האיראנית, אי אפשר להתעלם מכך, אי אפשר לטמון את ראשינו בחול, אי אפשר לחשוב שהכל עולם כמנהגו נוהג כשהאיראנים מתקרבים לפצצה ועושים הכל, באמת הכל, כדי ליצור חוסר יציבות באזור. וזה אתגר עצום למעצמות תבל ולעולם, שמתפנה לעסוק בעימותים אחרים על פני הגלובוס, אבל הם לא יכולים להזניח את ההתפתחות החמורה הזאת. טוב, שאלה לסיום. קודמך בתפקיד רובי ריבלין נאם כאן בכנס הזה לפני שמונה שנים והציג את נאום השבטים. היום נדמה שאנחנו מצופל, מפוצלים מאי פעם ואף יותר מכשהנשיא לשעבר נשא את אותו נאום. אתה רואה משהו שיאחד בינינו? אז קודם כל חשוב לי להתייחס לעוד קבוצה חשובה מאוד בחברה הישראלית שאני רוצה לשים אותה אה, בראש הדיון זה הנושא של אה, החברה הערבית אה, ובמיוחד אני רוצה לשים את סוגיית האלימות ומכת האלימות והרצח שפוקדת את החברה הערבית במיוחד, לא רק, היא פוקדת אותנו בכלל, אבל היא פוקדת אותנו בפרט בחברה הערבית, ואני חושב שמדובר באיום אסטרטגי שמחייב טיפול יסודי בצורה שצריכה לשים את זה בראש סדר העדיפויות בכל הרמות, החל מטיפול ממוקד וכלה בהתייחסות אמפתית ציבורית משמעותית לציבור אזרחיות ואזרחים שחי בתוכנו שעובר סבל נורא שמחייב התמודדות רב-מערכתית של כל הרשויות בלי שום תירוץ, בלי שום פטנטים שאומרים אי אפשר ופה אי אפשר פשוט צריך להבין שמדובר בארגוני טרור ארגוני טרור, אשכרה ארגוני טרור, דבר שמחייב אותנו להתמודד עם ארגוני טרור כמו שמתמודדים בטרור. כמדומני קראת לממשלה לפני חודש, יותר אפילו, אך לקיים ישיבת חירום בנושא הזה, יש בנות. 80 הרוגים, לא 80, 80 הרוגים, כזו. 80, לא עלינו, 80, נפש... 80 אזרחיות ואזרחים תמימים ש... שחוסלו, מדי יום אנחנו רואים אירועים איומים ונוראים אני מציע פעם לשים פה משפחה ערבית שתספר מה זה לגור בכפר בליל יריות או כששולחים את הילד לגן ולהבין שמדובר באיום אסטרטגי על כלל החברה הישראלית לא רק על הציבור הערבי ולשים אותו כנושא מרכזי על סדר יומנו הלאומי אם אנחנו מדברים על כנס הרצליה שבוחן אתגרים לאומיים זה צריך להיות אחד האתגרים הראשונים להתמודד איתו ולמה הממשלה לא עושה את זה? אז היה הייתה קבוצה רצינית שריכז סגן השר יואב סגלוביץ', ניצב במשטרה בדימוס, שהייתה נפגשת כל שבוע, כמה פעמים בשבוע, והתוצאות היו תוצאות אפקטיביות, ואני מקווה מאוד, בשיח שאנחנו מקיימים בבית הנשיא עם כל הקבוצות ועם כל הגורמים, אני מצפה ומקווה שבאמת ימונה פרויקטור מטעם הממשלה להתמודדות עם הסוגיה הזאת. טוב, תודה רבה לכבוד נשיא המדינה. תודה רבה, רבה לכם ויום טוב.